אדם שסובל ייסורים נפשיים, רגשיים או פיזיולוגיים, והוא מבקש ללכת בדרך האמונה, לאהוב את השם, אבל הסבל הזה מקשה עליו מאוד. איך אפשר להתמודד עם סבל כזה? שאת הדגשת שבשונה מסבל ותענוג שאנחנו מדברים עליהם כחיסרון ומילוי, במקרה הזה האדם לא סובל לפי דעתך מחמת חיסרון, אלא מחמת כאב. צריך לדעת שאין סבל בעולם שאינו נובע מחיסרון. הכאב הוא לא סבל. הכאב הוא תופעה פיזיולוגית. הסבל הוא היחס והמשמעות שאנחנו מעניקים לכאב. פרופסור ויקטור פרנקל מספר בספרו מבוא ללוגותרפיה שהגיע אליו אדם שאשתו נפטרה בדמי ימיה והוא אהב אותה אהבת נפש, ואחרי שהיא נפטרה לא מצא האיש טעם בחייו ושאל את נפשו למות. במר יאושו פנה אל הפרופסור פרנקל, מייסד שיטת הלוגותרפיה, והפרופסור פרנקל שאל אותו שאלה: האם אהבת את אשתך? בהחלט, הוא אומר לו. האם היא אהבה אותך? בוודאי, הוא אומר לו. היא אהבה אותי הרבה יותר ממה שאני אהבתי אותה. ואתה סובל, הוא אומר, בגלל שהיא נפטרה. נכון, אומר לו האיש. תגיד, שואל אותו הפרופסור, אתה היית מוכן למות במקום אשתך? בוודאי, הוא אומר, אני מאחל שיהיו לה חיים ארוכים, מה הם חיי לעומת חייה? יפה מצדך, אומר לו הפרופסור, אבל אם אתה שאהבת אותה פחות סובל כל כך מחמת חסרונה, כמה היא הייתה סובלת בחיים הארוכים שאתה מעניק לה, אם אתה שאתה אהובה יותר ממה שהיא אהובתך היית נחסר מחייה? זה מה שאתה מאחל לאהובתך? שתסבול יותר ממך? לא, לא, חוזר האיש בדבריו. אדוני הפרופסור, אני מוכן להישאר בחיים, העיקר שהיא לא תסבול. התרגיל הזה שעשה הפרופסור פרנקל לאיש שבא אצלו, הוא לא תרגיל אמיתי. אבל אפשר ללמוד ממנו הרבה על הסבל. הכאב הוא כאב. הוא יכול להיות כאב נסבל, והוא יכול להיות בלתי נסבל. מה שיקבע את היכולת לסבול, או את אי היכולת, זו המשמעות שאנחנו מעניקים לכאב. אם אדם מתאמץ וסובל, ולן בדרכים, כי הוא זקוק לפרנסה והוא יודע שהנדידה שלו תביא לו פרנסה טובה, הוא סובל, קשה לו, אבל כיוון שהתמורה לסבל תגרום לו לתענוג יותר גדול מאשר הסבל עצמו, הוא מוכן לסבול כדי לרכוש את התענוג. כשאנחנו מעניקים משמעות לאירועים שעוברים בחיינו, אנחנו מעניקים לעצמנו את היכולת לשאת אותם. כנ"ל לגבי כאב, כנ"ל לגבי עניות, כנ"ל לגבי כל חיסרון שיש באדם. את קבעת, ואני מוכן לקבל את הדברים, את קבעת שכאב הוא סבל שלא קשור לחיסרון. ואני לא כל כך מסכים. כאב גורם לאדם לחוסר יכולת להתענג מן החיים שהוא חי. ואם אין לאדם היכולת להתענג מן החיים שהוא חי, הוא יכול לשאול את נפשו למות. הכאב פוגע אנושות בתקוות איכות החיים, ולכן אנחנו כל כך סובלים ממנו. אנחנו היהודים מאמינים שאין דבר שקורה בעולם ללא השגחה.
אנחנו מאמינים שאין עוד מלבדו, שהוא עשה, עושה ויעשה את כל המעשים, ושיש חשבון לפניו, ושכל דרכיו משפט. לכן, אם חס ושלום קשה לנו, אם חס ושלום אנחנו סובלים, אם חס ושלום דברים שאנחנו רוצים שיסתדרו לא מסתדרים, זה עדיין כואב, זה עדיין סבל, אבל כשאנחנו נותנים משמעות לסבל ומבינים למה הוא מתרחש, מבינים כיצד הסבל תורם למילוי החיסרון שלנו בעתיד, זה נוסך בנו כוח לשאת את הסבל בימים קשים. יש לא מעט צדיקים שסבלו מאוד בחיים שלהם. היה יהודי אחד שגר בירושלים, תלמיד חכם גדול, שאין צרה בעולם שלא פקדה אותו. וכשהוא הגיע לגיל 60, שאלו אותו אנשים, כבוד הרב, איך זה שאתה בן 60 וכל כך הרבה צרות עברת בחייך, ואין לך כמעט צערה אחת לבנה בזקנך? אמר להם הרב, צרות יש, דאגות אין. הצרה היא תחושה סובייקטיבית של כאב, של חיסרון. השאלה איזו פרשנות אנחנו מעניקים לסבל הזה. מי שלא מאמין בהשגחה פרטית, הסבל עבורו הוא היום ונורא, כי הוא חסר משמעות. אבל מי שמאמין שיסורים מחפרים, והוא באמת מאמין בזה, יש לו יכולת לשאת את הסבל. נקודה נוספת ברשותך. אנחנו יודעים שיש לנו כבני אדם צרכים שונים, חומריים, רגשיים, ערכיים, והצד השווה שבכל הצרכים האלה, שכשהם לא מתמלאים אנחנו סובלים, וכשהם מתמלאים אנחנו מתענגים. אבל כולנו גם יודעים שלפעמים כשמתמלא חיסרון אחד, אנחנו יכולים ליהנות למרות שהחיסרון השני לא נתמלא. וכאן עולה השאלה. אם התענוג הוא פועל יוצא של מילוי חיסרון, ומתוך שלושת מעגלי החסרונות נתמלא רק מעגל אחד, איך האדם יכול להתענג ממילוי מעגל אחד כשרוב מעגליו לא נתמלאו? תשובה. איכות המילוי יכולה להשפיע על האדם בצורה כל כך משמעותית, שבזמן המילוי הוא לא יחוש את החסרונות האחרים. למשל, כשאדם מחתן את ילדיו, בדרך כלל כשאדם מחתן את הילדים שלו, הוא מוציא לא מעט ממון. לפעמים ממון שיש לו, ולפעמים ממון שהוא לווה מחבריו כדי לחתן את ילדיו. תסכימי איתי שאדם שלוקח הלוואות הוא בעל חוב, הוא עבד למלוויו, וההלוואה הזאת יושבת על כתפיו ולא מאפשרת לו לשמוח. אז איך הוא שמח בשמחת החתן והכלה בחתונה? תשובה. כיוון שהוא כל כך שמח בשמחתם והשמחה שלו גואה בעוצמה כל כך גדולה, הוא לא מרגיש ולא זוכר את תחושת החיסרון של ההלוואה. זה לא קורה אצל כולם. זה תלוי בשאלה כמה אתה שמח בשמחת הילדים שאתה מחתן. אם אתה לא כל כך שמח, אפשר שתשב בחתונה ותחשוב על החובות. אבל אם שמחתך גדולה, לא תזכור את החובות בזמן שמחתך. היו גדולי ישראל שעברו בחייהם צרות גדולות, אתגרים גדולים, ניסיונות קשים מאוד. למרות זאת, על פניהם לא היה ניכר הסבל שהם עוברים. איך זה קורה? מספרים על רבי זושה, אחיו של רבי אלימלך מליז'נסק, שפעם באו אצלו שתי תלמידי חכמים גדולים, אחרי ששאלו את רבם, איך אדם יכול לקיים מה שכתוב במשנה במסכת ברכות, שחייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. להגיד ברוך דיין האמת,
על חיסרון, אולי עוד אפשר, אבל לברך הטוב והמיטיב כשם שהוא מברך על הטובה, איך זה אפשרי? אמר להם, שאלה גדולה שאלתם. יש יהודי אחד שיכול להשיב לכם. לכו אצלו, קוראים לו רבי זושה. באו אצל ביתו של רבי זושה וראו שהוא יושב בבית מטלין פול, וגיגיות של מים אוספות את הטיפות שנוזלות מתקרת הבית. והם שואלים אותו, כבוד הרב, כתוב במשנה, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. איך זה אפשרי? הוא אומר, שאלה מצוינת. באמת שאלה טובה. אמרו לו, נכון, גם הרב שלנו אמר שזו שאלה טובה, אבל הוא שלח אותנו אליך כדי שתשיב לנו. אמר להם רבי זושה, אני מאוד רוצה להשיב לכם, אבל אני לא יכול. למה? מסיבה פשוטה, אמר רבי זושה. מי שמעולם לא היה לו רע, איך הוא יכול ללמד אנשים לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה? סיפור יפה, נכון? היה, לא היה, לא משנה. הרב שח זכר צדיק לברכה. היו לו שני ילדים, בן ובת, וביתו נפטרה. האם ראו את זה עליו במהלך לימודיו בישיבה? איש שמאה שנה לא פסק מללמוד תורה, מישהו ראה עליו איזה צער פרטי שלו? לא. אבל את יודעת, בזקנותו, כשהעבירו אותו דירה מהבית שבו הוא היה גר ליד הישיבה כדי שיוכל ללכת אליה בלי לעלות במדרגות, הוא לקח מביתו, אחרי עשרות שנים שהוא גר שם, שני דברים. את התפילין שלו, צפוי, נכון? ותמונה של הבת שלו. תגידי לי, כשאדם לוקח שני דברים מהבית ואחד מהם זו תמונת ביתו שנפטרה, מה זה אומר על הלב שלו? מה זה אומר על הגעגועים העצומים שהיו לו לבת שלו? זה אומר הרבה. אז איך לא ראו את זה עליו? כי הוא היה בחתונה. כי הוא היה בשמחת התורה ובאהבת השם כל כך גדולה, שקרבת השם והעונג שהיא העניקה לו לא העלימה ממנו את ביתו. לא הסתירה ממנו את הגעגועים, היא נטלה מהם את הצער, כי הוא היה בחתונה. זו דרכו של עובד השם. כשאדם מתקרב להשם ומרגיש את קרבת השם, זה לא שאין לו צרכים, יש לו, הוא יכול להיות צריך כסף ואין לו, אבל הרגשתו, ואני קרבת אלוהים לי טוב.